ואז הם ירדו ברע, והם ירדו בטוב, מה אתה אומר על זה? אני בכלל חושב שהרמת סיכון הגבוהה ביותר זה לאנשים שנמצאים פה בעולם הזה. ענף הנדל"ן נמצא ברמת סיכון, אנחנו חיים בסוג של איזשהו גן עדן של שוטים, שמחירי הדיור, אנחנו חושבים שאנחנו מנותקים מהם. היום, קודם כל, בוא נקרא, פה אנחנו חייבים לקחת בחשבון שכמי שמארגני, אנחנו מארגנים את יריד הדירות הארצי, אנחנו רואים מופע של 20,000 איש בכל יריד, חלק גדול מהם בכלל מיואש, בכלל הוא מגיע בשביל לראות אולי שזה מציע באיזשהו מקום ברחבי הארץ, נפלטו ממעגל הפוטנציאלי של רוכשי הדירות, לדעתי סדר גודל של עשרות אלפים רבים, של משפחות שהם בכלל היום, זה מעבר, זה כבר לא בחלום שלהם בכלל. אין להם את ההון העצמי, לא אין להם בחיים את ההון העצמי, לא כולם יש להם את האבא לב או אימא שיכולים לשים להם את הכסף. מה שקורה היום, הכמות הלקוחות הפוטנציאליים... מה הייתה לילדים שלך? איך הם יממנו, לפחות אנחנו, הדור שלנו, הדור שלנו שנות ה-70, סוף שנות ה-60, מהלך תחילת שנות ה-80, קיבלנו כסף מההורים שלנו, ועזרו לנו לבנות את ההון הראשוני. מי מאיתנו בדור הזה, אני לא מדבר על עצמי, אבל מי מאיתנו בדור הזה יכול... בסדר, אוקיי, אני פרופסור כלכלה ואני יודע לעשות כסף, אבל רוב המדינה לא יודעת, ולכן זה לא מצחיק בכלל. אני אדע לעזור לילדים שלי, תאמינו לי, גם הנכדים. אבל מה הזוגות הצעירים, איך הם יעזרו לילדים שלהם? קדחת. זו פעם ראשונה מאז שנות ה-50 וה-60 שזוגות צעירים לא יוכלו לעזור לילדיהם. לא יוכלו, אפילו לא להעביר להם את מה שהם קיבלו מהסבים של אותם נכדים.